האם היום, או יש לך חרדות, שהיכולת המופלאה שלך לכתוב, לא להופיע על במה, לא לשחק, אלא רק לכתוב, תיגמר? שאלת שאלה מדהימה. תודה רבה. ויש לי חרדה מאוד גדולה. וזה למה אני מדהימה? כי עשית הפרדה מדויקת מאוד, מאוד, בין דברים שאני רגוע שלא ילכו לאיבוד, לבין דברים שאני בחרדה שכן ילכו לאיבוד. כי יכולת המשחק הקומית, אני לא חושב שהיא תלך לאיבוד. והפרפורמנס לא ילך לאיבוד. היצירה, שלשם פה התכנסנו, זה הפחד הכי גדול שלי. לא שתלך לאיבוד כמו שתהיה לו רלוונטית, כמו שאותו מוח מייצר כל הזמן את אותם דברים. זאת אומרת, זה מאוד, מאוד מעסיק אותי. אתה לא מבין עד כמה זה מעסיק אותי, כי בהומור אתה בשניות יכול להיות לא רלוונטי, ומה הבעיה בדברים שלא רלוונטיים? אנחנו כמו חלב בסופר. יש פג תוקף, אבל אתה לא רואה. כולם רואים.